בארץ למעלה מחצי מיליארד שקל תרופות שנזרקות לפח כל שנה. למעלה מחצי מיליארד. זה פחות או יותר תקציב תוספת הסל בשנה נזרק לפח. אנחנו בעצם אומרים לאנשים, תקשיבו, התרופות שנמצאות אצלכם בבית, פשוט תדאגו להעביר אותם אלינו. אם תעביר אותם אלינו, במקום לזרוק אותם לפח, אפשר להציל איתם חיים. מבטיחים לך שזה יגיע לידיים טובות ובחינם. בית המרקחת שלנו הוא בעצם בית מרקחת לכל דבר בעניין כמו כולם, למעט העובדה שאין לנו קופה רושמת. זאת אומרת, כסף לא נכנס, כסף לא יוצא. אנחנו תפקידנו לתת תרופות לאנשים שידם אינה משגת לשלם עבור התרופות, שזה ההשתתפות העצמית במקרה של תרופות כרוניות, סדר גודל של 350 שקל בחודש, תלוי בקופה, ותרופות יקרות, שזה בכלל הוצאה שמגיעה לעשרות אלפי שקלים בחודש. 85% מהאנשים שהתרופות שלהם לא בהתוויה או לא בסל, באיזושהי צורה יגיעו אלינו. כי בסופו של דבר אין להם דרך לקנות את התרופות, אין להם דרך לקבל את אותם התרופות. התרופות שלי ושל אשתי זה למעלה מ-2,000 שקל לחודש. המצב הבריאותי שלי מעסיק בית מרקחת, פחות או יותר. לולי חברים לרפואה, אני ושכמותי, לא היינו מסוגלים לגמור חודש, כן? מאחר והקצבאות שלנו ידועים לכולם, שזה ממש אפסי. מהרגע שתרופה מגיעה לפה, היא נמצאת במצב ממש כמו שרשרת ההספקה, בדיקה, הודעות בדיקה, הכל פועל פה כמו בית מרקחת לכל דבר, ברמה הכי הכי גבוהה שיש, ואפילו התרופה תגיע לבן אדם בצורה הכי מכובדת שיכול להיות, בתוך מארז, מסודר, הוא לא צריך להרגיש עני, הוא לא צריך להרגיש לא נעים. אז כשאומרים לך את זה גם במאור פנים, אז 50% מהכאב של הנצרכות יורד. בתקופת הקורונה, שאי אפשר היה להגיע לפה, הם הביאו את זה עד אליי הביתה. אני מאמין שלא יכול להיות מצב שחולה יאבד את חייו בגלל כסף, לתרופה. לדעתי צריך להחליף את המילה הראשונה במקום חברים לרפואה, מלאכים לרפואה. והלוואי שנצליח גם בזכות האות הזה לעזור לעוד כמה חולים.